אנחנו הולכים לדבר עכשיו על איך אתם בונות תורה. יש לי איזה רעיון. אתם זוכרות אם דיברנו על זה פעם? על מתן תורה של נשים מול מתן תורה של גברים? דיברנו פעם? לא. לא? רוצה לשמוע את השיעור? כן. זה שיעור מקסים. מקסים, מקסים, מקסים. מתחיל? מתן תורה של נשים מול מתן תורה של גברים. בשביל זה חומש, חומש שמות עם רש"י. וזה, כמובן, תהיה לכם התשובה לשאלה של הרבנית בזק. מה? מצוין, שבי. הקש תרגיש לי טוב. מתחילים? אני רוצה בלות לדבר איתכם על משהו שלמדתי פעם בעניין של מתן תורה, שעשה לי מהפך תודעתי ענק. אני כל פעם שאני מגיע לחג השבועות, אני חושב עליו, וכל פעם שאני מתבונן על התורה, אני חושב עליו, אני מתבונן על החיים, אני חושב עליו, מתבונן על עם ישראל, אני חושב עליו. בקיצור, זה מסוג הדברים שכשאתה לומד אותם, אתה משדרג את כל מה שלמדת בחיים. אז זה הייתה זערת מסע, כן? זה לימוד שאמור לשדרג לנו את כל מה שאנחנו יודעים. והכל בנוי על רש"י אחד בפרשת יתרו, שמדבר על מתן תורה. הפסוק המדובר הוא פסוק כף, פרק כף, פסוק א', הפסוק הפותח את עשרת הדיברות, הכי תמים שבעולם, וידבר אלוהים את כל הדברים האלה למור. מה יותר תמים מהפסוק הזה? אחר כך בא, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתי לך מארץ מצרים, זה כבר פסוק ב', ואני אקרא לכם את רש"י על פסוק א', וידבר אלוהים את כל הדברים האלה למור, אז הוא אומר רש"י, מלמד שאמר הקדוש ברוך הוא עשרת הדיברות בדיבור אחד. זאת אומרת, בבת אחת נאמרו כל עשרת הדיברות. מה שאין אדם, מה שאי אפשר לאדם לומר כן. הוא אמר את כל עשרת הדיברות בדיבור אחד. אדם לא יכול לומר גם את אנוכי וגם את לא יהיה לך וגם לא תישא וגם וכו' לזכור וכבד בדיבור אחד. אין אפשרות, נכון? אפשר? בלתי אפשר. אין מצב, נכון? אז צריך לשאול לאיזה תועלת יש באמירה הזאת. אבל אני אמשיך את רש"י. אם כן, מה תלמוד עוד, תלמוד לומר עוד אנוכי ולא יהיה לך? שחזר ופירש על כל דיבור ודיבור בפני עצמו. זאת אומרת, גם פעם אחת היה כל עשרת הדיברות בבת אחת, ופעם שנייה היה דיבור, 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 דיבור. זה באמת, מה התועלת יש בלומר את כל עשרת הדיברות בבת אחת? וזה גם מתחבר למה שאנחנו כולנו יודעים על על המיוחד שהיה בעשרת הדיברות, שכתוב שכל העם רואים את הקולות. אז חכמנו אמרו, רואים את הנשמע ושומעים את הנראה. זה גם דבר שצריך, תמוה שצריך להבין אותו. וזה גם מתכתב עם שמור וזכור שנאמרו בדיבור אחד, איך זה יכול להיות. איך יכול להיות שגם כאן האוזן לא יכולה לשמוע. וגם אם כך שהקדוש ברוך הוא דיבר בשפה אחת, וזה נשמע ב-70 לשון, כל העולם שמע, כל אחד בשפה שלו. וגם אם מה שחכמנו אמרו, שמתן תורה היה כל אחד לפי כוחו. כן? על הפסוק כל השם בכוח נאמר,
וכי אם הקדוש ברוך הוא בא בכל הכוח שלו, מישהו יכול לשרוד, רק יביא את השמש ושימו אותה בכדור הארץ, הלך כדור הארץ, נכון? והשמש זה אחד ממשרתיו האחרונים. אז אם השם בא עם כל כוחו, אין מצב לעולם לשרוד. מה זה כל השם בכוח? לא בכוחו, אלא בכוח של כל אחד ואחד. אלוקים צמצם את הכוח שלו, אז יש מי שקיבל יותר, זקנים לפי כוחם, גברים לפי כוחם, נשים לפי כוחם, ילדים לפי כוחם, כל אחד ואחד לפי כוחו. איך זה יכול להיות שמתן תורה אחד התפצל ל-60 ריבו ניגונים ודיבורים ועוצמות, ותמיד זה 10 הדיברות, כן? זה לא משתנה. אבל הטון, הניגון, ההתאמה היא שונה. צריך להבין, כדי להבין את כל הקושיות האלה ששאלתי עכשיו, תשובה אחת יש לכולם. את התשובה הזאת כותב אותה רבי אלעזר הזכירי. רבי אלעזר הזכירי, צפת, ידוע, בעל המחבר של... ידיד נפש. ידיד נפש אב הרחמן, היה תלמיד של האריזל. יש לו ספר, נקרא ספר חרדים. הוא כותב שם, הדבר מעניין, הוא אומר, על הפסוק, והיה אם שמוע תשמוע, אם שמוע תשמעו למצוותיי, אומר, מה זה שמוע תשמעו? יש שתי אפשרויות לשמוע. יש שמיעת האוזן, ויש שמיעת הלב. שתי שמיעות. אם אתה שומע באוזן, אתה מתאמץ, אדם יושב בשיעור, מתאמץ, שומע, כותב, מסכם, עושה את המאמץ לשמיעה אנושית, כן? יש לו גם אפשרות לשמוע את דבר האלוקים בלב, כן? אם שמוע באוזן, תשמע גם בלב. זאת אומרת, יש דיבור אלוקי, שהוא דיבור שלא מגיע לאוזן הבשר ודם, שכמו שאני מדבר אליכם. אז אני חושב במחשבה, ויוצק את המחשבה למילים, ואומר, וגלה קול, ומגיעים אל האוזניים, והאוזניים קולטות ומעבירות למוח, והמוח מתרגם, והנה המחשבה שחשבתי מראש, הגיעה אליכם דרך כל מיני כלים. מכמה שזה עובר דרך הפה, אז הפה אומר מילה מילה, אות אות, משפט משפט, הוא לא אומר את הכל בבת אחת. אבל זה כשהמחשבה עוברת דרך הפה. אבל כשהמחשבה עוברת ישר, אל הלב, אז אפשר את כל 10 הדיברות לומר בבת אחת. וזה חידוש להבין שדבר אלוקים הוא לא דבר שנשמע תמיד באוזן. דבר אלוקים לפעמים נקלט בתודעה, בעומק התודעה, בעומק ההוויה, בעומק הנשמה. את הדוגמה הזאת שמעתי מאבא שסיפר לי, ואני משתמש בדוגמה ששמעתי אותה, למרות שהיא לא הכי מלבבת, אבל היא הכי משקפת. שכשאלוקים דיבר עם הנחש ואמר לו, הגחונך תלך, האם הוא דיבר אליו לאוזן? אם נגיד שהוא דיבר אליו לאוזן, אז מה הנחש עשה? לקח סכין והוריד את הרגליים? ונגיד שכן. בניו שהיו נולדים אחר כך, איך היו נולדים? עם רגליים או בלי רגליים? אם הוא היה עושה באופן הזה, איך היו נולדים? עם רגליים. ואיך הם נולדים? בלי. זאת אומרת, זה לא היה כך. זאת אומרת, אלוקים, כשהוא דיבר עם הנחש, הוא לא דיבר עם האוזן שלו. לא כך אלוקים מדבר. היינו, בשפה שלנו אומרים, אלוקים שינה את ה-DNA שלו. נכון? ככה היינו אומרים? את ה-DNA, את אבני היסוד של ההוויה שלו, נכון? ככה היינו אומרים? וגם זה אולי יכול להיות שזה פירוש מוגשם קצת. אבל אלוקים נגע בשורש ההוויה שלו. ולכן באותה שעה כל הנחשים בעולם שיוולדו אי פעם, יוולדו בלי רגליים. נכון? ככה זה כל דיבור אלוקי, כאילו. ככה זה כל דיבור אלוקי. אז נצא מהתבנית שחשבנו כשהיינו ילדים, וניכנס לתבנית האמיתית. דיבור אלוקי הוא לא דיבור אנושי, הוא ביסוד ההוויה. דוגמה נוספת לדבר הזה, יש בקריאת ים סוף. איך התבצע קריאת ים סוף? אז כתוב
שאלוקים עשה תנאי מעשה בראשית. מה פירוש תנאי מעשה בראשית? משהו ביסוד ההוויה, נגע ביסוד ההוויה. ביסוד ההוויה יש חוק נגיד של לא יודע מה, שחוק כלים שלובים, בסדר? אלוקים נגע בחוקיות הזאת, אבל הוא יצר אותה. כן? ואז, ויבקעו המים, חכמים אמרו, מה זה ויבקעו המים? כל מים שבעולם נבקעו. מה זה אומר? איך אלוקים בקע את הים? מה התשובה? הוא בקע את כל המים בעולם. איך הוא בקע את כל המים בעולם? נגע בשורש ההוויה שלהם. נגע בשורש ההוויה שלהם. זאת פעולה אלוקית, לגוע בשורש ההוויה. ברור? כנראה. תכף, בואו נשמור את השאלה הזאת לעוד מעט, בסדר? אבל תשכחו לשאולות, כי היא חשובה מאוד. רגשיות שלה. כן. בהכרח, כאילו אם השם נוגע בשורש הוויה של מים, אז כל המים נבקעים, הוא לא רק ים סוף יחני בקרה? ברור, אם הוא נוגע. אם הוא נוגע, תנאי עשה הקדוש ברוך הוא עם מעשה בראשית, זאת אומרת, זה שורש ההוויה. מעשה בראשית. בהכרח כל הדבר ש... אז חכמים לנו, ובקעו המים, כל המים שבעולם נבקעו. לא כי... לירדן זה היה ככה? כנראה. הבנו? כן. כן? אוקיי. עכשיו שאלוקים מדבר אלינו בהר סיני. אז מה זה הדיברות האלה? יש להם שני פעולות. יש קודם כל, הפעולה הראשונה, הוא נוגע במהות שלנו. חיי עולם נטע בתוכנו. זה ישר לפנים. אז כל אחד שומע בשפה שלו. כי הוא לא שומע את זה מבחוץ פנימה, אלא מפנים החוצה, נכון? אז אם הוא מדבר צרפתית, אז הוא שומע את זה בצרפתית אחר כך. ואם אנגלית, אז אנגלית. ואם כוחו ככה, אז הוא שומע ככה. אם כוחו אחרת, הוא שומע אחרת. ברור? כי זה בא לא מבחוץ, אלא... זה בסדר? זה מתרץ את כל הקושיות עכשיו? מה היו כל הקושיות? מה זה דבר אלוקים שנאמר הכל בבת אחת? התשובה היא הדיבור על המהות, הנגיעה במהות. כשנוגעים במהות, אז זה גם מסביר למה כל ישראל עמדו בהר סיני. איך כל ישראל עמדו בהר סיני? כי אם זה בדין A שלנו, כן? אז להבדיל, כמו שאצל נחשים הם נולדים אחר כך בלי רגליים, אז כל הילדים נולדים עם עשרת הדיברות. וכל תינוק שנוצר ברחם אמו, נוצר עם עשרת הדיברות. כן. בתוכה, בתחילה זה היה. זה כאילו בשבע שנים, יש את העניין הזה שבהתחלה הם לא היו מספיק בכירים כדי לבחור, ואז, זאת אומרת, הוא כפה עליהם את זה, כי הם עדיין לא היו בזה. נגעת בנקודה, ממש נקודה מאוד בסיסית. יש שאלה. מה שאת שואלת, איך יכול להיות שבמתן תורה כתוב מצד אחד נעשה ונשמע, מצד שני כפו עליהם רק הגיגית. זה תרתי דסתרי לגמרי, נכון? והתשובה היא בדיוק כמו שאת אומרת. מה זה נעשה ונשמע? אני עושה לפני שאני שומע. נכון? איך זה יכול להיות? מאוד פשוט. אם זה חקוק בתוכי, אני לא צריך לשמוע בשביל לעשות, אני מבין לבד. זה ממני, זה אני. נכון? אין לי צורך לשמוע. אני יודע כמה לעשות. זה בא מבפנים. שמה זה בא בשמחה. החלק השני של אנוכי השם לוקח שבא מבחוץ, שם היה רק הגיגית, רגע, זה לא מתאים לי, מה פתאום, ולמה פתאום השכל מתחיל לדבר. רגע, מה, נשמור שבת, ומה יהיה עם הטלוויזיה, ומה יהיה עם הפלאפון. שם צריך כפיית רק הגיגית, בחלק הזה. אמרנו שיש שני חלקים במתן תורה. יש חלק שזה נצרב ב-DNA שלנו. ושמה, ברגע שנצרב ב-DNA שלנו, אנחנו מעצמנו רוצים לקבל את אבא ואמא. לא צריך לומר לנו. אנחנו מעצמנו לא רוצים לרצוח, לא רוצים לנעוף, לא רוצים לגנוב. לא מתאים לנו. כי זה אנחנו. זה מה שקורה מצפון. ולשמור שבת.
וישמור שבת, ואמונה. תכף נגיע לו תמיד, בסדר? זה ב-DNA שלנו. זה הצד אחד. צד שני, יש צד השכלי, שמתנגד לפעמים. כן? שלא רוצה לשמוע לך, עזבי אותי עוד 5 דקות וזה. נכון? זה גם קיים. על זה היה צריך ארק הגיגית. כן. בין החלק הפנימי לבין החלק החיצוני, שאנחנו, בין עץ הדעת, עץ החיים. אז שני המתן תורה האלה ברורים? כן. מה? איזה מתן תורה קרה קודם? הראשון, זה הפנימי. הדיבור אחד לכולם, ואחר כך, דיבור. עכשיו, לכל אחד מהעם ישראל יש את שני החלקים האלה. הקשר זה בין גברים לנשים. כתוב שמתן תורה, נשים היו תחילה, גברים באו אחר כך. זה אומר שהנשים שייכות בעיקר לחלק הראשון, בדיוק, והגברים שייכים בעיקר לחלק השני. כתוב שנשים, מתן תורה אלה נשים תחילה. מתן תורה, איך יכולת נשים תחילה? דבר התורה נאמר לכולם. היה משהו שהוא אצל נשים קודם, אצל גברים אחר כך. כן, קוד אומר לבית יעקב, תגיד לבני ישראל. נשים הן בעיקר שייכות ללימוד תורה, על זה שחקוק בתוכם. אז גם כשלפעמים השכל אומר הפוך, הן הולכות עם הקדוש ברוך הוא. למשל, בנות צלופחד. כשהשכל אומר להם, יותר טוב, יותר בטוח מצרים, בואו נחזור למצרים, נאכל קישואים וחצילים והם הראש להם בארץ ישראל. שמרים אומרת, מה, בוא נכין טופים. ואבא שלו אמר לה, מה את משוגעת? מה טופים? איזה טופים? מה את מדברת? תלד ילדים? מה ילדים? זורקים אותם לאור. הוא מדבר מההיגיון, והיא מדברת מה... הנשמה שלו שצועקת, גאולה. אז היא מדברת מהמקום, ממה שטבוע בתוכה, והוא מדבר מצד החיצוני של הדברים שלו, לא נראה הגיוני. כן? לכן מצוות, עיקר מצוות לימוד תורה לגברים, כי הם בעיקר עסוקים בחלק השני. אנשים בעיקר עסוקות בחלק הראשון, למקום הזה. יש, כולם שייכים לכל, שלא תהיה שום טעות, כן, אבל... בסדר? ברור, אוי ובוי. כל פנימי לבן זה מסוכן. כל פנימי לבן, זה די יכול להקשיב גם כן לרדיו ולחשוב שזה אלוקים. להקשיב את האבות שלו ולחשוב שזה אלוקים. לא, אני מדבר על זה. כן, גם אנשים צדיקים יכולים לדבר בזה. זה צריך זהירות. אבל אנחנו בהחלט יוצרים איזשהו איזון כזה בין שני הקולות האלה. בין זה לבין זה. לעתיד לבוא כתוב, לעתיד, יש נבואה, אבל היא רק לעתיד, היא עוד לא בימינו. אבל כדאי שתדעו מה כתוב בה. ירמיהו, פרק למד א', פסוק למד ב', אומר הנביא, בפרק של עוד ישמע בערי יהודה, עוד יקרמים בערי שומרון, אז אומר הקדוש ברוך הוא, הנה ימים באים, נאום אדוני, וקראתי את בית ישראל ואת בית יהודה, ברית חדשה. לא כברית אשר קראתי את אבותם, ביום החזיקי בידם להוציאה מארץ מצרים, אשר הם הפרו את בריתי, ואנוכי בעלתי בם, נאום אדוני. כאילו, קפיתי אותם. כי זאת הברית אשר הכרות את בית ישראל אחרי הימים ההם, נאום אדוני, נתתי את תורתי בקרבם, ועל ליבם הכתבנה. והייתי להם לאלוהים, וימה יהיו לי להם, ולא ילמדו עוד איש את רעהו ואיש את אחיו למור, דעו את אדוני, כי כולם ידעו אותי. למקטנם עד גדולם נאום אדוני, כי אסלח לעוונם ולחטאתם לא אזכור עוד. זה ימות המשיח. כן. אבל אנחנו עוד לא שם, לא נתבלבל. אז בגלות זה... בגלות יש את ההתנגשות בין שני הכוחות האלה.
במצב של גאולה אין התנגשות. אנחנו בין לבין. שאלת מיליון דולר. אז התשובה היא אותה תשובה. צריך להיות התאמה בין שני הקולות. כי באמת, אותו אלוקים אמר גם את הקול הראשון וגם את הקול השני, נכון? גם את זה וגם את זה. אז זה לא אמור להיות סותר. זאת אומרת, בדיבור הראשון שמענו אנוכי השם ככה מבפנים. בדיבור השני שמענו את זה מבחוץ, כן? איך אני יודע שמה שאני שומע בפנים נכון, אם זה מתאים למה שאני שומע מבחוץ. ואז אני שומע את שני הקולות משני הכיוונים. אחת דיבר אלוקים, שתיים זו שמעתי. בסדר? זה לא תאמת המציאות. מה? זה לא תאמת המציאות. מה זה? יש שני קולות שהם לא אותו קול. אז כנראה שזה משהו השתבש אצלנו. זה קורה שהם דברים משתמשים אצלנו. אבל תעזרי לי. אתן לכם דוגמה, סיפור מדהים על הסיפור הזה. סיפור... זה נכון מה שאמרתי עליו? אני עכשיו הולך להמחיש את הסיפור הזה. יש סיפור מדהים, אחד הסיפורים בעיניי הכי מכונן, שכולנו מכירים אותו, אבל יש לו רובד פנימי. יש סיפור המפורסם של תנורו של החנאי, כן? זה ויכוח בבית המדרש בתקופה של קודם החורבן, בין רבי אליעזר לחכמים. האם תנור שעשוי כמו בצורת נחש כזה, כמו נחש סביב עצמו, האם הוא טהור או טמא, כן? הוא אומר טהור, הם אומרים טמא. אומר להם רב אליעזר, זאת אומרת, אלוקים דיבר אליי, ואומר לי שזה טהור. אמרו לו, חכמים, תשמע, אנחנו פה רוב ומיעוט, הלכה אומרת על פי רוב פוסקים, הרוב פה אומר טמא. הלכה טמא. אומר להם, אני אוכיח לכם. אז הוא אומר להם, אמת המים תוכיח, כולנו מכירים את הסיפור, אמת המים חוזרת לאחריה, אומר, אתם רואים? אני אומר, לא, זה לא משכנע. אמר להם, אילן יוכיח, נעקר אילן ממקומו מהאמה. אמרו לו, זה לא מה ש... אנחנו פה בשכל אומרים לך שזה לא ככה. אתה מביא לנו הוכחות מדברים מסתיים. כותלי בית המדרש הוכיחו, כמעט נפלו עליהם כותלי בית המדרש. גר בהם רבי יהושע, אמר להם, מה אתם מתערבים? אמרת הגמרא, הכתלים נעצרו באוויר. לא חזרו בפני כבודו של רבי אליעזר, ולא נפלו בפני כבודו של רבי יהושע. כן? ועד ככה, אמרת הגמרא, עד עכשיו הם עובדים ככה. אמר להם, בת קול תוכיח. יצאה בת קול ואמרה, מה לכם אצל רבי אליעזר שלך לחכם אותו בכל מקום? אמרו חכמים, לא בשמיים היא. הגמרא מספרת שרבי אליעזר לא ויתר. עד יום פטירתו הוא אמר, אתם טועים. הוא אמר לחכמים, אתם טועים. באמת? כן. לא ויתר. עד סוף ימיו היה בנידוי. הוא לא ויתר. הוא אמר להם, התורה שלכם
לא מתאימה לתורת שמיים. אמרו לו חכמים, נו ומה, ומה אתה מציע? שנפסוק הלכה לפי בת קול? הרי אנחנו נמצאים עכשיו ערב החורבן. עוד מעט חורבן. בחורבן יש מחיצת ברזל בישראל אבים שבשמיים. גמרנו. נהיה עכשיו 2000 שנה בלי זה. אז מה, כל אחד יגיד, הלב שלי אומר לי הלכה ככה? יש לכם מויפת הלכה ככה? יש לנו כלל. רוב ומיעוט. אבל אמר למה בשמיים לא פוסקים ככה? אמרו לו, אף על פי כן, אם לא נלך על הכלל של רוב ומיעוט, עם ישראל לא יהיה 2 עמים, יהיה 100 עמים. 100 עמים יהיה. ולמזלנו, הלכו איתם, אבל הוא אומר להם, אבל מה התורה שלכם? היא לא מדויקת. היא לא האמת. זה חורבן הבית, הסיפור הזה. הסיפור הזה זה סיפור חורבן הבית, זה סיפור הגלות. בעזרת השם, יבוא יום שזה יהיה מתואם. התורה שלנו ותורה של מעלה. היום זה ב-99% מתואם, ואלוקים, מה אמר הקדוש ברוך הוא באותה שעה? ניצחוני בניי, ניצחוני בניי. פירוש? למרות שהתורה שאתם אומרים, היא לא בדיוק מה שאני חושב. יש פה איזו טעות מסוימת, אבל אתם צודקים. כי בגלות אין אופציה אחרת. אין אופציה, אנחנו נזרקנו. אנחנו חייבים ללכת על פי כללי השכל שלנו. וזה מה שאנחנו עושים. אנחנו לא משתיקים את הקול הפנימי. אנחנו מקשיבים ובודקים לראות שהוא מתואם. כי בלי זה, אנחנו עבודים. אנחנו מקשיבים לקול הפנימי. אנחנו מפתחים אותו. אנחנו, אבל... אני רוצה לספר לכם, אני גדלתי בבית של הרב אליהו. אני יכול לספר לכם אלפי סיפורים על רוח הקודש שהייתה לו. פשוט רוח הקודש הייתה לו. אבל בחיים הוא לא התנהל עם רוח הקודש. למרות שרוח הקודש הייתה מפעמת בתוכו. ויש לנו אלפי סיפורים שאנחנו רואים איך זה עובד. היו שואלים אותו שאלה, מה הוא היה עושה? היה פותח את הארון, מוציא את הספרים, מעיין מה אומר רש"י, מה אומר תוספות, מה אומר הרשב"א, מה אומר הריטב"א, על כל בכלים שכדי שהרוח לא תשבש אותו. הכל נטוע בתוך שולחן ערוך. הכל נטוע בתוך הגמרא, הכל נטוע בתוך ההלכה. הכל נטוע ב... כשזה מתאים, מדהים. זה הכי טוב. אבל הכל ככה. הכל בכלים של אלוקים נתן לנו. אחרת, התרסקנו. פשוט. אבל אחרי שאמרת את הדברים האלה, אנחנו רוצים להבין שיש שני מתני תורה. אלוקים לא ביטל את המתן תורה הראשון, הוא קיים. הוא קיים והוא פועל, הוא עוצמתי, והוא מניע. ואני אגיד לכם משהו פלאי, בעיניי, פלאי לגמרי. יש ברמב״ם, בהלכות תשובה כתוב, דבר מאוד מחזק, מאוד מעצים. הוא אומר,
מובטחים ישראל שיעשו תשובה. ואיך אתה יודע שיעשו תשובה? הרמב״ם אומר? כן. איך אתה יודע? הוא בונה את זה על פסוקים. התשובה היא מאוד פשוטה. אם זה ב-DNA שלנו, מישהו יכול למחוק את זה? אין לו סיכוי. אתה יכול לקחת את סטלין, 70 שנה לדחוס את הכפירה של סטלין ואת האלוהות של לנין, ובסוף, סטלין ימות, וכל האמונה תצוף מחדש. אתה יכול לחנך את העולם לעבודה זרה, ולהביא את אנטיוכוס, ובסוף האמונה תצוף. למה היא תצוף? כי כל מה שאנטיוכוס עושה זה בחוץ. זה גם כואב, אבל זה בחוץ. ומה שאלוקים מדבר זה מבפנים. אז בסוף, יהודים עלו לארץ, ובסוף, יהודים עשו תשובה, ובסוף, תיבנה ירושלים, ובסוף, העולם מתפקח מעבודה זרה, ובסוף, לא יישא גוי גוי חרב, כי זה טבוע ב-DNA שלנו. אז אף אחד לא יכול ללחם באבני היסוד של ההוויה. וכל תהליך ההיסטוריה האנושית, זה היציאה מן הכוח אל הפועל של האמירה, הדיבור הראשון. הוא הדיבור הכי עוצמתי. זה הדיבור הכי עוצמתי שיש. חיי עולם אתה בתוכנו. אלא מאי, זה הברכה האחרונה בברכת התורה. כשאדם עולה לתורה, הברכה הראשונה זה, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. זו התורה ששמענו, כן? ואחר כך בסוף, אנחנו אומרים, שנתן לנו תורתו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. מתי אתה מגלה את חיי עולם שנטע בתוכנו? בסוף. בסדר הדברים, היא באה הראשונה. כן? אחר כך באה השנייה. קודם כל הפנימי, אחר כך החיצוני. זה סדר הדברים. אבל בגילוי שלהם זה בא הפוך. אתה קודם כל מברך על החיצוני, ואחרי שלמדת, פתאום אתה מדבר על הפנימי. אנחנו לא נעשה ונשמע? אז נעשה ונשמע עוסק בצד הפנימי. איך אדם יכול לעשות בלי לשמוע? כשהוא, הלב שלו אומר לו, תכבד את אביך ואת אמך. כן? אז הוא מכבד. עכשיו זה, כבד את אביך ואת אמך זה עולמי. אין תרבות בעולם שאין כבד את אביך ואת אמך. אין. זה טבוע ב-DNA העולמי. לא תרצח. זה כל החברה האנושית בעולם זה, לא תרצח, לא תגנוב, אפילו בעלי חיים. אבל שבת, הרב, מה עם שבת? אין יותר משבת. שבת זה הדבר הכי פלאי. למה? שנה זה בכוכבים, נכון? כן. שנה נקבעת לפי מסלול עונות השנה, נכון? חודש הוא על פי ירח, נכון? מה יש בטבע השבוע, השבעה ימים? כלום. כלום? אין שום דבר. ירח, חודש, יש. שנה, עונות, יש. כל העולם מכיר את זה, זה בסדר. כן? מה יש בטבע השבוע? יש משהו שאנחנו נגיד, הנה זה השבוע? לא. אין. אבל כל האנושות יש לה שבוע. מה? כל האנושות. כל האנושות, לא משנה איך חגוג שישי או חמישי או שלישי. אבל כל האנושות סופרת את החיים בשבוע. מה היית? למה? למה? כי השבת תבועה. תבועה בנו. אבל אם תבועה בעם ישראל, אז איך לא כולם כאילו... לכולם יש שבת. לא אותה שבת כמו שלי, אולי כמו שלך. ואולי לא מושלמת, אבל לכולם יש שבת. אני פעם הייתי בשבת בתל אביב. דיזינגוף. אמרתי, מה, כולם פה מחיילים שבת? אז אני אומר את זה, אולי זה לא נשמע יפה, אבל זו עובדה. יצאנו, היינו בראש יהודי, יצאנו אחרי התפילה, אתה רואה את כולם יושבים בבתי קפה, בנחת של שבת, אוכלים סעודת שבת, לא בדיוק על פי הלכה. קפה זה אור מקיף. אתה ממש מרגיש שבת. אני אומר לך, מה שרגשתי שבת? הלכתי, אמרתי לכולם שבת שלום, אמרו לי שבת שלום. מה שבירת שבת?
יש איזה משהו, גם, יש שבת גם בעולם החילוני, לא רק בעולם הדתי. הרבה אנשים מדליקים נרות שבת, עושים קידוש שבת, לא תמיד שומרים שבת. אתם מכירים את הסיפור, את הסרטון הזה של אלה שבגשר, שעבדו בגשר, בגשר בשבת? איזה גשר? יש סיפור, מה, לפני כמה חודשים, היה ויכוח עולמי, האם יעשו גשר באזור בגוש דן בשבת? בית המשפט פסק, יעשו אותו בשבת. למה? כי ביום חול זה מעכב את התנועה. הביאו פועלים שעובדים בליל שבת, ובליל שבת מישהו צילם אותם, את הפועלים, עומדים עם הכובעים האלה של, הזה, של הפועלים, עם האייפונים של הפועלים, על הגשר, בליל שבת מוצאים אייפון, קוראים קידוש, עושים קידוש ואומרים... בליל שבת. הכל יפה. אני רק רוצה לומר שזה טבוע בדין, גם אם אתה אדם מחלל שבת, הוא מקדש את השבת. אני לא אומר שזה טוב, אני אומר שזה... זה אומר שזה טבוע בתוך. זה אומר שזה טבוע בתוך. זהו, על זה אנחנו מדברים. הטבוע בתוכו. האוזניים הלמדות שצריך לשמור שבת בצורה אחרת. אבל זה טבוע. לא תרצח של האינדיאנים, הוא לא כמו לא תרצח שלנו. כי זה טבוע, אבל להם, אנחנו בתוך הקהילה לא רוצחים, בחוץ שוחטים וקרקפים את כולם. קרקפים. זה דבר הפילוסופי. כן, זאת אומרת, יש משהו. האמונה באלוקים היא עולמית. אין מקום בעולם שאין אמונה באלוקים. אצל אחד זה שמש וירח וכוכבים, ואצל שזה מבורר, זה אמונה באל אחד. אבל איך הפסוק אומר? ממזרח שמש עד מבואו, מעולל שם השם. מה זה ממזרח שמש מבואו על שם השם? כי בכל הגויים מוכתר ומוסבך לשמי. כל העולם עובדים את השם. כולם באותה צורה, כולם בצורה נכונה, לא, אבל זה טבוע, זה אלפי שנים לכל הגלובוס, לכל תרבות, יש עבודת את השם. ויש סיפור מפורסם, ששמעתי אותו מהראש הישיבה שלי, הרב ציודה קוק, זכרונה לברכה, סיפור שאחר כך בדקתי ומצאתי את הפרטים שלו, היה שר חינוך ברוסיה של סטלין. הרי ברוסיה, של קומוניזם, היה... יש אקדמיה לכפירה. יש לי איזה חבר רב שהוא למד באקדמיה הזאת. הרב פיירמן. למד באקדמיה לכפירה. יש אקדמיה לאתאיזם. גם אבא שלך למד שם. בקיצור, יש שם אקדמיה להוכיח שאין אלוקים. כן, בקיצור, הוא אחד האנשים המאמינים ביותר שאני מכיר, הרב פיירמן. למד באקדמיה, הפך לי... בקיצור, אבל יש לנו סיפור, היה, לא זוכר את השם שלו, של שר החינוך שהיה בתקופת סטלין, שהוא כותב לסטלין, הוא אומר, תשמע, אנחנו מחנכים את הילדים בכפירה, אבל זה לא נתפס. יש גיל שאנחנו נתפסים לא אמינים. אתה אומר לילדים, בכיתה א', אין אלוהים, מסתכל עליך בעיניים של עגל, הוא אומר, רגע, על מה אתה מדבר? הוא אומר, אנחנו נתפסים כשקרנים. והמסקנה של המחקר שהם עשו, שלחנך לאין אלוקים, רק מכיתה ד' ומעלה. או ג', לא זוכר. למה? כי בגילאים הנמוכים זה פשוט לא נתפס. נתפס כשקר. כן? למה אני אספר את זה? שטוב, האמונה היא ב-DNA. העולמי. העולמי. בעולמי שהייתי איזה מחקר של 1% כמדומני מהעולם הם אנשים מאמינים. ו9% הם אתאיסטים. זהו. תגיד, איך זה יכול להיות? תגיד, בין הדור אחד, בדור ההוא זה היה מתאים. למה הדור הזה? אבל מי שהאנושות מכירה את עצמה, זה טבוע בה. לכן כתוב על הסרט לראות שהם חקוקים. הם חקוקים, אז זה מביא המון תקווה. הדבר הזה מביא המון תקווה, כי זה אומר שהאנושות בסוף תגיע לטוב. כי זה חקוק בה, אתה לא יכול למחוק את זה. אתה יכול לטשטש את זה, אתה יכול לבלבל את זה קצת. אבל בסוף זה יצמח. אז אני רוצה להדגיש עכשיו את הנקודה של מתן תורה של נשים. הוא בעיקר על החלק הראשון. ואצל הגברים זה בעיקר בחלק השני. אבל לכולם יש גם את זה וגם את זה.
ובחג השבועות, אנחנו עוסקים בשניהם. כן? הלימוד של הלילה הוא בעיקר להציף את החלק השני. כדי שבסוף לקבל את החלק הראשון. כמו שאמרנו, מתחילים בשני ולא מתחילים בראשון. אתה מתחיל בלימוד, אתה לומד, לומד כל הלילה, מתאמץ, יש כוס קפה וזה, עוד שיעור ועד, זה המעמד של האוזניים האלה. בסוף אתה זוכה, אם אתה זוכה, בשחרית, במוסף, לקבל את הלימוד שלך בפנית, כאילו מהנשמה. כמו שאתם יודעות, נשים לא חייבות בתיקון לשבועות, רוצות ברוכות הבאות. למה? כי הם מקבלות את זה בצורה אחרת. אישה יש לה, כן, אני אומר, לכולם יש את הכל. יש את מה שאנשים חייבות ללמוד, כן? זה לא שאין. יש את ה... אבל היא לא חייבת בעמל תורה כמו גברים. זאת אומרת, היא לא צריכה לנדד שינה מעיניה בלילה הזה. אבל כן, היא חייבת את ההלכות שלה, היא צריכה ללמוד. בשבועות ספציפית? תמיד. כמו תמיד. תגידו לי, זה לא דבר שמטלטל לדבר, השיעור הזה? נכון? השיעור הזה מבחינתי, זה בנה לי קומה נוספת בנפש. אני הרגשתי שאחרי שהבנתי את הנושא הזה, העולם נראה אחרת. האנושות נראית אחרת, בני אדם נראה אחרת. כשאדם אחר שהוא כופר, אתה גם מסתכל על בעיניים אחרות. הכל נראה אחרת, נכון? אתה מבין את העולם... מה? לא נבלים מהכפירה. לא נבלים מהכפירה, בדיוק. הרב קוק לא נבלים מהכפירה. למה לא נבלים מהכפירה? כי יודע שהכל צבוע בכל מקרה. יודע שהכל צבוע. שורש הכפירה זה אמונה. כן. לא נבלים. בקיצור, העולם נראה הרבה יותר מחוייך אחרי השיעור הזה. הרבה יותר מבטיח, הרבה יותר... גם הגאולה היא נראית כל כך בטוחה. זה לא פותר אותנו מהעבודה, אבל אנחנו ניגשים לגאולה, כמו שרבי עקיבא נכנס לגאולה. הוא אומר, אני יודע שיש בסוף המסלול, ילדים משחקים ברחובותיה. יאללה, עכשיו נעבוד. יודעים מה סוף הדרך. כן? אז הכל ככה כזה בוטח. במנוחת הנפש, בשלווה, בביטחון. יהיה רצון שנזכה לקבל את התורה על שני חלקיה. אמן.